לפלג לוי פנחס, שעושה לנו צדק היסטורי. אתה יודע, עם ההווה שלנו אנחנו לא מצליח לצדוק, בואו לפחות בהיסטוריה, אני צריך לתקן אותו, דברים שקרו לפני 70-80 שנה, הבמה שלך. אוקיי, אוקיי, שלום. אז אני רוצה להראות רגע את התמונה הראשונה, וכל הנושא הזה עכשיו שמדברים על כיבוש, על מערכת יחסים... הנה התמונה הראשונה. אוקיי, מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן קרוז של ההגנה, של הקרוז של החומה, שבעצם 1946, ההגנה, זאת אומרת, בן גוריון אומר, אלה השלטון הנאצו-בריטי. ובהמשך... בן גוריון אומר את זה? בבקשה. בבקשה. ובהמשך, אלה בני... רגע, לא, לא, לחזור אחורה. אלה בני טיטוס, לגרש את הטמאים מהארץ. זה נשמע כמו ישראל אלדד מהלך. ישראל אלדד מפורש. יפה, אז למה זה קשור לכל זה? כי כל פעם שיש איזשהו כובש או משחרר, הבריטים הגיעו לכאן בשיא הפאר הגדול, ופתאום... 46 זה 29 שנים אחרי שהם נכנסו לכאן, פתאום הם נאצים. עכשיו הרוסים שעכשיו נחשבים לנאצים, אוקיי, שכובשים את אוקראינה, יש עמים שבשבילם זה הם המשחררים הגדולים. המשחררים הגדולים. למשל בולגריה, בולגריה. הם שחררו אותה מהעול של האימפריה האוטומנית. כן. אז מה שקורה עם בולגריה, יש עכשיו פולמוס גדול מאוד בתוך הקהילה הבולגרית בארץ והחוקרים ההיסטוריים בעולם, כי במשך יש את סיפור הצלת יהודי בולגריה. הוצלו 50,000 שבזכות סיפור ההצלה הזו גם אני עכשיו יושב כאן. אני משני הצדדים, ההורים שלי ניצלו בזכות סיפור ההצלה הבולגרי הזה. אבל הוויכוח ביניהם היה מי הציל? המלך, הכנסייה, העם. עכשיו נכתב ספר חדש על ידי היסטוריון בולגרי, איש צבא, פרופסור, והוא בא וכותב שהצבא עצמו... אנחנו רואים, אתה רואה את זה? כן, רגע, כן. זה תכף אני... עצמו, הוא גם זה שפעל, לא, זה בסדר, אוקיי. שפעל להצלת יהודים. ואני, זה כואב שבעצם מה שאנחנו רואים כאן, זה שבכל פעם שיש סכסוך בעולם, שקורה משהו, כמו שקורה עכשיו באוקראינה, אין עם כמעט שאין לו היסטוריה עם הסיפור היהודי. זה מדהים. אוקיי? זה מדהים. בכל מקום יש יהודים. בכל מקום. אז כאן אני רוצה להראות קטע אחד קטן, אני רוצה להוסיף את הצד הרוחני של הצלת יהודי בולגריה. בבקשה. מה שמסתבר שבבולגריה הייתה אחווה, סוג של אחווה רוחנית, שנקראת האחווה הלבנה, שבראשה עמד פטר דונוב. זה התצלום שראינו מקודם. כן, זה התצלום ש... כן. ובעצם המלך נתן להם גם בתוך חצר המלוכה שלו לעשות את המדיטציות שלהם. ממש תנועה רוחנית, ואחד הגנרלים הבכירים בצבא היה חבר בתנועה הזו, ובתוך הבלגן הגדול הזה, אחרי שהמלך חוזר מהיטלר וחותם על צו הגירוש ונעלם כדי שלא יכריחו אותו לחתום על ביטול הגירוש של היהודים, של היהודים, מחפשים אותו, ואז יש קטע מדהים שהגנרל הזה רץ לדונוב, דונוב עושה מדיטציה ואומר להם איפה הוא נמצא, וככה מגיעים אליו. עכשיו, מאיפה אני מביא את הסיפור המופרך הזה? לפני 9 שנים הייתי במסע בבולגריה עם מורה הדרך זאב בן אריה, ובגדרינג שלהם על הרי הרילה, אני רוצה להראות לכם קטע אותנטי, בולגרים שלא יודעים מילה באנגלית, מישהי מתרגמת לי שם את הסיפור, והנה הסיפור הזה. So 5,000 Jewish were ready in the trains at the station to be deported to the concentration camps. Yes. And then the Tsar was hiding in order to wait for this event to happen. So he doesn't want to be available, to be influenced by somebody. Yes. So he was hiding in his residence. Yes. So nobody knew where he is. Yeah. Only Peter Dunov knew. Yes. Came to him to ask him, because he said, yeah, it's, we're in a danger. You have to tell us where is the Tsar. Yeah. And then Peter Dunov went into meditation into his room, and he got the knowledge where the Tsar is. Wow. מה ראינו? מה שראינו כאן בעצם זה שבהיסטוריה של האחווה הלבנה, הסיפור של הצלת יהודי בולגריה, זה המעמד הר סיני שלהם. זאת אומרת, הצלנו את היהודים על ידי זה הם ש... הם גאים בהיום? בוודאי, בוודאי. הבולגרים היו בסדר עם היהודים? אי אפשר להכליל. אתה יודע, אנחנו חייבים להכליל, הרי אנחנו לא יכולים לעבור בית-בית. אי אפשר להכליל, אי אפשר בגדול, להכליל. בגדול, רוב הבולגרים היו בסדר? כן, כן, אז זהו. פה אני מקשר את זה לקטע הבא.
היהודים חיו בבולגריה. אמא שלי אמרה לי שפעם ראשונה שראתה יהודי חרדי עם זקן, זה רק שהגיע לארץ. מדהים. לא היה יהודים חרדים עם זקן, לא הייתה אוליגרכיה יהודית עשירה. כי בולגריה זה יותר מזרחי, זה היה תחת האימפריה העותומנית. בדיוק, ופה העניין. הם לא הכירו את הסיפור, הם היו יותר שבתאים. ואחרי זה הם היו יותר, אתה יודע. עכשיו, מה קורה? 500 שנות שלטון טורקי של דיכוי קשה מאוד עם רציחות, עם רדיפות, בעצם מייצרות מצב שהטורקים, הבולגרים, נלחמים מספר פעמים לעצמאות ומקימים מחתרת. בראש התנועת החירות האחרונה בסוף המאה ה-19 עומד אדם בשם קריסטוף בוטף, שהוא בעצם יאיר שטרן שלהם. משורר מדהים. שנותן... אנחנו רואים אותו בתמונה, כן, מזכיר זה... את הרצל. תכף תראה את הקטע. זה קריסטוף בוטף מהכפר קלופר, שהייתי שם, מי שנוסע לבולגר, הייתי ממליץ לו להגיע לשם. הנה, זה הפסל שלו בכפר קלופר. אוקיי. Okay. עכשיו, ויש להם עולה גרדום, יש להם לבסקי. לבסקי זה בן אדם שהם מוצאים אותו להורג בסופיה, ויש שם את האנדרטה שלו, וקבוצת הכדורגל נקראת לבסקי סופיה. אה, בגלל זה? כן. לבסקי מתי פעל נגד מי? סוף המאה ה-19, 1878. נגד האוטומנים. נגד האוטומנים. כן. עכשיו, קבוצת הכדורגל של פלובדיב נקראת בוטף פלובדיב. ולפני כמה שנים היה משחק של בוטף פלובדיב נגד ביתר ירושלים. איך זה קשור ללחי? יפה, איך זה קשור ללחי. כשאנחנו מגיעים בתולדות ישראל בפרויקט יהוד אור תשח לראיין אנשים, מראיינים כמה בולגרים, ואחד אחרי השני מספרים, היינו באצל, היינו בלחי. ואני מתחיל לברר, מה זה הסיפור הזה? למה כל כך הרבה הגיעו לאצל וללחי? בבולגריה. בבולגריה. אני רוצה להראות לכם קטע. לאצל. בוא נראה. שאלתי את עצמי, והיינו עומדים דום כמובן, למה לבולגרי יש מולדת? למה לטורקים יש מדינה? למה לרומנים השכנים יש, וליוגוסלבים? איפה שלי? רגע אחד. למה אין מדינה משלי? אני רוצה מדינה משלי עכשיו. בביתר ראיתי אפשרות של הגשמה של הנושא הזה. יש לי שני גיבורים. לבסקי ובוטף. מדוע? אצלי לבסקי זה כמו, אני השפעתי אותו ליאיר שטרן. לבסקי, יאיר שטרן. בוטף, הרצל. שני החבר'ה האלה זה בשביל סימבול. סמל לעצמאות. מדהים. אז החבר'ה האלה מגיעים לארץ, והם לא בקטע של... הדמויות האלה שנלחמו לעצמאות בולגריה, משפיעים. הם דמויות השראה, כן. לכן הם הולכים לעצב וללכת. עכשיו רק לסגור... משפט סיום, כי העורך מתחיל לחוס עליו. משפט סיום, שולמית שמיר. כן, אשתו של... בורחת ב-1944 מבולגריה, מגיעה לארץ, מצטרפת ללחי. שמים אותה להיות המקשרת של יצחק שמיר, מתחיל הרומן, שמו מיכאל, הופכים כן. להיות זוג. סוף שנות ה-90, שנות ה-80-90, תחילת שנות ה-90, שמיר ראש ממשלה, מחדשים את היחסים עם בולגריה. הם טסים לבולגריה, והיא יורדת ראשונה מהמטוס, כל הממשלה הבולגרית עם שטיח אדום מחכים לה, הנערה שברחה עם תרמיל מבולגריה, חוזרת כאשת ראש הממשלה. יפה מאוד, מרגש. סיימת את זה יפה. אתה תסריט האירועים את זה. פלג לוי פנחס, תודה רבה לך. אנחנו נעבור לאייטם הבא. אנחנו... לא צריך לצעוק אבל, חבל, זה מלחיץ את כולם. אנחנו...